כן. אוקיי, מה שאנחנו נעשה, אני אעבור איתכם על תוכניות הלימוד בבית הספר לבריאות הציבור, ואני אציג תכנים ונושאים, ואחרי זה אתם תוכלו לשאול שאלות ונבהיר דברים. חלק גדול מהדברים וחלק גדול מהכללים, למעשה, של ההוראה, של הלימודים, של התוכניות, כבר שמעתם אותם בהרצאה של פרופסור אסט, מפני שמה שאנחנו מעבירים במסגרת בית הספר לבריאות הציבור זה בעצם שייך למדרשה, ואנחנו עובדים באופן בסיסי על אותם כללים. אז מה שאנחנו בעצם נעבור ביחד, נעבור על, בעיקר על התוכנית מוסמך בבריאות הציבור, okay, שזאת תוכנית בית ספרית, ונעבור בקצרה על המאסטר באפידמיולוגיה, שלמעשה זה תחום תואר שני שמקנה MSc, Master in Science, ושייך למדעי הרפואה, ועל זה שמעתם כבר לא מעט בהרצאה הקודמת. Okay? MPH זה תואר בפני עצמו, Master in Public Health. זה MSc וזה MPH. בנוסף, תשמעו על מסלול בתוך התוכנית הכללית הזאת של MPH, שמי שמעוניין ורוצה להתמחות במיוחד בטכניקות של העברת אינפורמציה והעברת מידע בתחום של קידום בריאות, יוכל לבחור בתחום הזה בתוך ה-MPH הכללי. ואחר כך גם תוכלו לשמוע על המוסמך בבריאות בתעסוקה, בריאות סביבתית ותעסוקתית. דוקטור פטריסיה שוברץ תדבר על זה בהמשך, ולגבי הנושא של קידום בריאות בתוך ה-MPH תדבר פרופסור איסקה מנספילד כהן בהמשך. אז זה בעצם מה שהזכרתי, הזכרתי את ה-MSc, את האפידמיולוגיה במסגרת מדעי הרפואה והתואר בבריאות הציבור. עכשיו, מה אנחנו בעצם רוצים להעביר גם באפידמיולוגיה, גם במאסטר בבריאות הציבור? אנחנו בעצם רוצים להגיע למטרות של התוכניות האלה, וזה להעניק ידע ומיומנות בביצוע מחקר בתחומי בריאות וחולי ברמת האוכלוסייה. וזה דבר שהוא מאוד חשוב לכל מה שמועבר בבית הספר לבריאות הציבור בתוכניות השונות. אנחנו בעצם מדברים על בריאות וחולי ברמת האוכלוסייה. הגישה שלנו היא אוכלוסייתית, ואתם תקבלו למעשה את הכלים האפידמיולוגיים, הביוסטטיסטיים הנחוצים לתכנן ולבצע מחקרים ברמת האוכלוסייה. בנוסף, אתם תלמדו לעבוד על מחקר שהוא בודק ומאפיין גורמים חברתיים, כלכליים, תעסוקתיים, סביבתיים הקשורים לבריאות הציבור, וגם תלמדו לתכנן ולנהל הערכת מחקרים להערכת תוכניות בבריאות הציבור, תוכניות בשירותי בריאות, התערבויות שונות, כל זה עם דגש מיוחד על מצב הבריאות בישראל, ומתן דגש נוסף הוא על הרפואה המונעת. כן? אנחנו מדברים בעיקר, הפעילות שלנו היא למנוע תחלואה ברמות השונות של המניעה, ואתם תלמדו איך לעשות מחקר כדי למנוע מחלות, למנוע תחלואה, וגם איך להעריך למעשה פעולות של מניעה. קהל היעד ומי שבעצם אנחנו מזמינים שיירשם לתוכניות האלה, גם למאסטר באפידמיולוגיה וגם במאסטר בבריאות הציבור, הם רופאים, אחיות, בוגרי מקצועות הבריאות ואחרים, בוגרי מדעי החיים והחברה. תנאי הקבלה הם כמו התנאים של המדרשה, ציון מעל 80 ותואר הראשון. וכאן יש בעצם שני מסלולים, מסלול עם עבודת גמר תזה ומסלול ללא עבודת גמר, שבכל זאת אנחנו רוצים איזושהי התנסות מחקרית ברמה של פרויקט. מי שהולך למאסטר באפידמיולוגיה, ל-MSc, הוא חייב לעשות תזה. זאת אומרת, אין מסלול ללא תזה ב-MSc. מי שהולך למאסטר בבריאות הציבור, הוא יכול לבחור בתזה או יכול לבחור במסלול של פרויקט, כאשר מי שבעצם הולך על המסלול הזה, הוא צריך לשמוע רק משהו כמו 29 שעות סמסטריאליות, בו בזמן שמי שעושה לעשות תזה ומי שעושה פרויקט, הוא בעצם עושה עבודת מחקר מוגבלת, אבל הוא צריך ללמוד
עוד 10 ש"ס יחידות של קורסים. אז מובן, ב-MPH אפשר לבחור בשני המסלולים, במאסטר באפידמיולוגיה זה רק המסלולים תזה, כפי שזה שמעתם לגבי מדעי הרפואה בכלל. עכשיו, אנחנו מרכזים את הלימודים שלנו ביומיים בשבוע, זה יום שלישי ורביעי, וכפי ששמעתם, זאת אומרת, אנחנו בעצם, יש אותם תנאים של מיגות ששמעתם קודם, כל הנושא של מאצ'ינג, אבל כל הרמות של הצטיינות ורמות של מלגות, אתם בעצם יכולים להתחרות על הנושא של מלגות, כפי ששמעתם קודם, לפי אותם כללים. דרך אגב, כל מה שאתם שומעים ממני, שוב, אחר כך תוכלו לשאול שאלות, וצריך לציין שהזמנתי היום לכאן את כל עוזרי ההוראה של החוג לאפידמיולוגיה לפחות, וגם יועציה, ויש פה בעצם דוקטור פטריסיה שוברץ בנושא של בריאות בתעסוקה ואחרים, שיוכלו לתת לכם, ודוקטור יריב גרבר, שהוא היועץ, יועץ התחום, יועץ המאסטר בפאבליק הלס וגם אפידמיולוגיה, תוכלו אחר כך לשאול שאלות שונות בכל, שוב, כל הרמות. יש פה בעצם עוזרי ההוראה, הם מכירים מצוין את התוכניות, כי חלק סיימו את התוכניות האלה, חלק כבר הם במעמד של תלמידי דוקטורט, וגם אחרים שסיימו את הדוקטורט. כך שתוכלו לקבל את כל האינפורמציה לכל דרך ההתפתחותית בתוכניות הללו שלנו. עכשיו, כמה דוגמאות של תחומי עיסוק ומחקר של חברי הסגל, שהם יהיו בעצם המנחים שלכם, גם לתזה וגם לפרויקט, עליהם תוכלו ללמוד גם מאתר בית הספר, בתחומי העיסוק שלהם. תוכלו ללמוד אחר כך, כמו ששמעתם גם מהעצה של פרופסור אסט, מהחיפוש באינטרנט על העבודות שהם פרסמו, כן? וגם תוכלו לשמוע אותם מרצים למעשה במהלך הלימודים שלכם, במיוחד בסמסטר הראשון והשני, שאתם תלמדו את כל המתודולוגיה של המחקר האוכלוסייתי, ותוכלו בעצם לראות מה מעניין אתכם יותר, למי אתם רוצים לפנות, שיהיו בעצם המנחים שלכם. אוקיי, שאלה מצוינת, וטוב שעצרת אותי כאן. לגבי MPH, אנחנו נותנים אפשרות לבחור את המנחים לקראת סוף השנה הראשונה. כן, כשבמהלך הסמסטר השני, כאשר בעצם מכינים את הצעת המחקר. לגבי התחום אפידמיולוגיה, שהוא בעצם מאסטר במסגרת מדעי הרפואה, שמעתם שרצוי בעצם להגיע למנחה עוד לפני תחילת הלימודים. אם אתם תצליחו לפנות ואנשים ירצו מקרב האנשים שעוסקים באפידמיולוגיה ועוסקים בתחום של מחקר אוכלוסייתי, וירצו לקחת מישהו מכם כבר בשלבים הראשונים, אין בעיה. אבל אם לא תצליחו לאתר מנחה, וזה שוב, זה מיוחד לגבי המאסטר באפידמיולוגיה, תפנו אליי או תפנו לדוקטור יריב גרבר, יועץ התחום, ואנחנו ננסה להיות המנחים הזמנים שלכם עד שאתם תוכלו לאתר מנחה. זה לא צריך להיות משהו שיהיה יפסול את הקבלה שלכם ללימודים, וזה אנחנו נתאם גם עם ועדת הקבלה של המדרשה, של מדעי הרפואה. דרך אגב, אתם, מי שירשם ומי שעומד בקריטריונים של מעל 80, יוזמן לוועדת קבלה, גם לגבי MPH וגם לגבי מאסטר באפידמיולוגיה. מובן? אז כמה דוגמאות של תחומי עיסוק של חברי סגל, שיתנו לכם קצת גם כן מבט וידע ואינפורמציה לגבי מה אנחנו עוסקים בכלל בתחום הזה. אז אנחנו מדברים על פיתוח כלי מחקר אפידמיולוגיים וביוסטטיסטיים, אפידמיולוגיה של מחלות זיהומיות, אפידמיולוגיה של מחלות לב וכלי דם, אפידמיולוגיה של סרטן, פיתוח אסטרטגיות מניעה ובחינת התערבויות בקהילה, קידום בריאות בנושאים שונים כמו עישון, פעילות גופנית, זקנה ואחרים, היבטים תזונתיים והשפעתם על שיעורי תחלואה ותמותה, ניהול מערכות בריאות והערכת שירותי בריאות, חשיפה סביבתית והשפעותיה על הבריאות, אפידמיולוגיה מולקולרית ואפידמיולוגיה גנטית,
כן? אנחנו מדברים פה וגם אפשר לעשות מחקר באוכלוסייה ולשלב כלים, כלים שהם כלים כמו, כמו כלי, כלי מחקר, כמו ראיון באוכלוסייה, ביצוע סקרים, ראיונות עם, עם שאלונים, ואפשר גם לעבוד עם מדדים ביולוגיים, כן? עם מדדים שאפשר יהיה למדוד מרקרים שונים ביולוגיים באדם, באוכלוסייה, וזה יכול לתת עוצמה למחקר האוכלוסייתי. נושאים אחרים, השוואת מדדי בריאות ואיכות של שירותי הבריאות בין מגזרים שונים, מגזר היהודי והערבי למשל בישראל, נושאים הקשורים לבריאות האם והילד, הערכת שירותי שיקום חולים וקידום בריאות בגיל הזקנה, הערכת טכנולוגיות רפואיות, אינפורמטיקה רפואית. כל אלה נושאים שבהם אנשי בית הספר לבריאות הציבור, הסגל עוסק במחקר אינטנסיבי ואתם תוכלו להשתלב. כמה דוגמאות של עבודות גמר, של תזות, של סטודנטים לאפידמיולוגיה או ל-MPH, למשל משהו בתחום המחלות הזיהומיות, היקף וגורמי סיכון לנשאות של סטרפטוקוקוס פנאומוניה, לפנאומוקוקים, החיידקים שגורמים לדלקת, לדלקת ריאות בקרב צעירים בישראל, חשיפה לעישון פסיבי והשפעתם של רמות HDL קולסטרול בנסיוב על רמות HDL קולסטרול בנסיוב האדם, הקשר בין זיהומי דרכי העיכול בילדות המוקדמת ובין התפתחות קוגניטיבית בילדות המאוחרת, בדיקת יעילות תוכניות התערבות למניעה ראשונית ושניונית של סרטן, סרטן עור בעובדים חשופים לשמש, הבדלים בין יהודים וערבים בהימצאות אסתמה, הערכת היקף ומהימנות של שאלון, התוקף, סליחה, ומהימנות של שאלון שכיחות מזון באוכלוסייה, השפעת טיפולים כימותרפיים בחולות סרטן השד על הזיכרון החיסוני ארוך טווח לחיסונים שונים, הקשר בין מאפיינים קליניים חברתיים ואישותיים לבין עיכובים בפנייה לעזרה רפואית בחולי שבץ מוחי חד, גורמים המשפיעים על סיכוי ההצלחה של טיפול הפריה חוץ-גופית, היבטים אפידמיולוגיים וגנטיים הנוגעים לגורמי סיכון קרדיו-וסקולריים בקבוצות אתניות בישראל. אלה רק דוגמאות של, של עבודות שסטודנטים במסלולים האלה הם ביצעו בהצלחה וקידמו את המחקר וקידמו את עצמם ואת המחקר בכלל של בית הספר לבריאות הציבור. וכמו ששמעתם, אתם יכולים בהחלט, אם אתם מתעניינים בתחום מסוים, מתעניינים באדם מסוים של, מהסגל ב, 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 בתחום מחקר, אתם יכולים להיכנס דרך PubMed, דרך דרכי החיפוש השונות ולהגיע למאמרים שפרסמו, הנה כמה דוגמאות של מאמרים שפרסמו אנשי הסגל, וגם לראות את סוג המחקר, את אופי המחקר, את הרמה של המחקר, שתלמדו קצת על ותקבלו יותר כלים להערכה, זה אחד מהדברים שאנחנו מקנים במסגרת התוכניות שלנו, ללמוד ולדעת באופן ביקורתי איך לקרוא מאמר, שזה דבר שהוא כלי חשוב מאוד, וגם תוכלו לראות מה הרמה של המחקר לפי הדירוג של, של העיתונים שבהם מתפרסמים המחקרים האלה. והנה דוגמאות נוספות, ואני רק אסיים למעשה עם שיקופית שלדעתי היא שיקופית חשובה, שהיא גם בוודאי מעניינת אתכם גם קודם וגם היום וגם בהמשך, מה בעצם אפשר לעשות עם מה שאנחנו לומדים במסגרת בית הספר לבריאות הציבור, בתוכניות האלה שאנחנו מציעים לכם. והנה יש פה כמה אפשרויות, ושוב, אתם, זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה, כי חלק ניכר או חלק גדול מהתלמידים שלנו מאוד מבוקשים בכל האתרי התעסוקה האלה, ובאים באופן מיוחד ללמוד, או שאחרי שיוצאים הם באמת מבוקשים באופן מיוחד, שוב, בגלל הכלים שמקבלים, וגם אני אעז לומר גם רמת ההוראה ורמת התוכניות כאן בבית הספר שלנו ובאוניברסיטת תל אביב. אז המצטיינים יכולים להמשיך ולהתמודד ולנסות להגיע לתארים גבוהים יותר, PhD. אנחנו מעודדים, דרך אגב, כל התוכניות שלנו, כל החוגים, אפידמיולוגיה,
החוג לקידום בריאות, החוגים בריאות בתעסוקה וגם אחרים, הם יכולים גם כן לקבל תלמידים ל-PhD. המנחים, ואתם תהיו, יש רשימה של מנחים שהם יכולים להדריך תלמידים לתואר שלישי. וגם שוב, כל הנושא הזה של מסלול ישיר לדוקטורט בשיטות השונות או בשלבים השונים, מההתחלה, אחרי השנה השנייה, השנה הראשונה ללימודים, הם פתוחים גם לכם כתלמידים של המסלולים בבית הספר לבריאות הציבור, כפי שפנויים או פתוחים, הדרכים פתוחות לכל אלה שהולכים למדעי הרפואה. השתלבות כאנשי צוות מחקר במכוני מחקר ובמחלוקות בבתי חולים או מעבדות המעורבות במחקר, או במיוחד במחקר אוכלוסייתי. יש כל כך הרבה היום מתאמות מחקר, כן? זאת אומרת, יש מחקרים גדולים, וברוך השם בישראל יש הצלחה בגיוס כספים לביצוע של מחקרים קליניים רבים, ובדרך כלל רוצים בעצם או משתמשים במתאמי מחקר, במה שנקרא study coordinators, והיום יש עדיפות לאלה שבאים עם כלים ויכולים בעצם לעשות יותר מאשר לתאם דברים בטלפון, אלא לעבוד עם נתונים, וזה בעצם מה שאתם לומדים כאן, זה מאוד עוזר לתחרות על המקומות האלה. גופי מחקר ציבוריים, אוניברסיטאות, מכללות, משרד הבריאות, גופי מחקר פרטיים, חברות תרופות, חברות ביוטק, חברות תרופות, כל התחום של CRA, של מוניטורינג, של מוניטורינג ברמות שונות של מחקרים קליניים, וחברות התרופות, חברות אחרות, מחפשות שוב אנשים עם רקע טוב בכלים של עבודה באוכלוסיות. אגודות, כגון אגודה למלחמה בסרטן, עמותות סביבתיות שעוסקות בעצם בבריאות הסביבה, גם מחפשים אנשים עם MSc או MPH בתחומים שלנו. הוראה במכללות במוסדות חינוך, חברות ייעוץ פרטיות, כל אלה הם לדעתי מקומות שאתם יכולים להגיע אליהם, וכמובן, כמה שתלמדו יותר, תהיו יותר טובים, הסיכויים שלכם יהיו יותר טובים. אני חושב שזה מה שיש לי לומר. אם שכחתי משהו? לא בשלב זה, אז גם רשמתי לעצמי, כן. לא, אמרתי הכל, אבל אתם כעת, לפני שפרופסור איסקה כהן-מנספילד תעביר את הנושא של קידום בריאות, שהוא, כפי שהסברתי, הוא מסלול שאפשר לבחור אותו במסלול הכללי של בריאות הציבור, של מאסטר בבריאות הציבור, אני מבקש שאלות. או מזמין שאלות. הכל ברור? איך הולכים הקורסים? כלומר? אוקיי. אוקיי, לא נכנסתי כל כך להסברים הטכניים, אבל קודם כל, יש לכם את החוברות האלה שאתם יכולים לקבל, יכולים להיכנס לאתר וללמוד שוב, אבל מה שקורה, אתם לומדים חלק חלק ממש כמו 16 שעות שהם קורסי ליבה, קורסי חובה, אוקיי? והיתר עד 29 שעות, או עד, אם זה משהו במסלול עם תזה ו-40 שעות, מסלול ללא תזה, אתם צריכים לקחת מקורסי הבחירה. עכשיו, יש שני סוגים של קורסי בחירה. יש בחירה שהיא בחירה חופשית לגמרי, ויש בחירה שהיא קצת יותר מצומצמת, שצריך לבחור קורס אחד מתוך קבוצה של קורסים, כי אנחנו רוצים להבטיח כיסוי למעשה בהוראה שלנו של כל תחומי בריאות הציבור. אוקיי? עכשיו, זה עונה לך? כן, מתוך הקבוצות האלה צריך לקחת קורס. אם תקראי טוב את זה, תבין, צריך לקחת אחד מהקורסים מתוך זה. עכשיו,
אוקיי, באפידמיולוגיה רפואה מועד, וזה אני רוצה לעמוד על ההבדלים בין MSc באפידמיולוגיה וגם ה-MPH. ה-MSc קודם כל באפידמיולוגיה לומדים יותר עוד כמה חלקים במתודולוגיה. כן, לומדים קורס שלישי מתקדם בסטטיסטיקה, לומדים גם כן שני סמסטרים של פענוח נתונים אפידמיולוגיים, אוקיי? וכל זה כדי בעצם לקבל כלים עוד יותר טובים לעשות את התזה. דרך אגב, הקורסים האלה פתוחים כקורסי בחירה גם לאלה שהולכים ל-MPH. בנוסף לזה, שם יש יותר בחירה ואפשרות לקחת קורסים ממדעי הרפואה, קורסים בסיסיים, מעבדתיים, קורסים נוספים. וה-MPH הוא, המאסטר באפידמיולוגיה הוא פתוח יותר או מומלץ יותר למי שבא ממדעי החיים, ביולוגיה ותחומים יותר ביולוגיים, אם כי כל אחד אחר יכול גם אחיות, גם רופאים יכולים ללכת וללמוד את זה, אין שום בעיה. ה-MPH יותר מומלץ למישהו שבא ממערך הבריאות, בריאות הציבור, רופאים שהם רוצים, הם בשלבי התמחות בבריאות הציבור, אחיות, ובדרך כלל מאסטר באפידמיולוגיה הולכות בוגרות תואר ראשון שהן רוצות דווקא MSc, שלמדו תזונה, אבל שוב, התחומים הם פתוחים. אבל כפי שאמרתי, יש עודף של קורסים מתודולוגיים בסטטיסטיקה ואפידמיולוגיה ב-MSc, ויותר בחירה של קורסים בסיסיים מתוך מדעי הרפואה. שאלות נוספות. הפן הקליני? זה, ההבדל הוא, ההבדל העיקרי זה שאנחנו לא עוסקים בפרט, אנחנו עוסקים באוכלוסייה, אבל הנושאים, הם נושאים שהם נושאים קליניים, אם את הולכת ובודקת איזשהו נושא קליני, כן? זאת אומרת, שוב, יכולים להיות מרקרים מעבדתיים, מרקרים קליניים, זאת אומרת, נניח, אם אנחנו מדברים על יתר לחץ דם, אם אנחנו מדברים על תחלואה קרדיו-וסקולרית, אנחנו מדברים על סרטן, אוקיי? אבל ההסתכלות היא, גם ברמה של מניעה וגם ברמות השונות של מניעה, אוקיי? וגם בבחינת התערבויות, אבל ההסתכלות היא שונה, ההסתכלות היא אוכלוסייתית, כן? בו בזמן שקלינאי עוסק בפרט. הניסויים קליניים, כן, שזה חלק גדול של, בעצם זה מקבלים כלים להעריך איזשהו טיפול, טיפול תרופתי, מתן חיסון, התערבות בנושאים של קידום בריאות, בנושאים התערבותיים של תזונה או של עישון או כל דברים שאנחנו רוצים למנוע, רוצים להעריך את זה, כן, האם מה שאנחנו עושים זה מוריד, אוקיי, או לא עושה כלום למה שאנחנו מתכננים. כל הכלים אתם מקבלים אותם, וזה המחקר שאנחנו עוסקים, זה המחקר התערבותי. אבל בנוסף למחקר ההתערבותי, עוד יותר מתוחכם, זה המחקר התצפיתי. מחקר ההתערבותי, אתה הולך ומתערב, ואתה קובע מי מקבל את ההתערבות, מי מקבל את התרופה ומי לא מקבל את התרופה. ואתה עוקב אחרי עם הכלים שאתה לומד. תצפיתי זה אתה מקבל את הכל כפי שהוא, כן? ואתה צריך ללמוד, וזה הכלים שאנחנו מקנים, כדי לדעת שהתצפיות שלך, כן, שהמסקנות שאתה מסיק אותן הן נכונות, ואין מה שנקרא כל מיני דברים שהם מאפתים את התוצאה. כן. זהו, סיבקתי אתכם לגמרי עכשיו, אבל מקווה שאתם עדיין מעוניינים בתחום הזה של מחקר אוכלוסייתי. בסדר? טוב, פרופסור כהן.